אתה תעצור, אני מסכים איתך, את לא צריכה להמשיך להסביר, אני מסכים איתך, את אומרת דבר בסיסי, את אומרת, אני מסכימה אם את התכוונת למשהו אחר, את התכוונת להגיד, הדוגמה שנתת לגבי השולחן היא נכונה, אבל היא לא דוגמה, היא לא דומה, את התכוונת לומר, היא לא דומה לנמשל, כי אתה הנמשל, ובגישה שלך אתה לא היית הוא שאומר אולי יש, אולי אין, אתה אמרת, יש שולחן, אין שולחן, בוודאות, נכון? מה זה עשה לך, הבנתי, אני הבנתי אותך, עכשיו אני אומרת צודקת, נכון? היא חוותה, מה אני אמרתי? אני אמרתי דוגמה, שאתה רואה שולחן, אתה צריך להגיד יש או אין, ועד שלא תיתן מקום לצד של הטיפשות שבך, שאומרת אולי אין, אתה אולי לא תהיה בטוח שיש. היא אומרת נכון, אבל אתה שקראת את הטקסט, עכשיו אני אוסיף למה שהיא לא אמרה, אני חוויתי ממך שאתה בא להוכיח שאין, או בא להוכיח שיש. אתה בא להוכיח משהו מגמתי, שאני אין נכון. ומהצד שאת חווית שאני בא להוכיח משהו מגמתי, מהצד הזה, נכון? זה הפוך? לא, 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 זה לא משנה. לא, זה לא משנה. לא, לא, עכשיו את איתי. מהצד שאיך שאת הבנת אותי, את צודקת, הדוגמה היא הפוכה. נכון, הדוגמה לשולחן, זה דוגמה מה לא לעשות איך שאת הבנת אותי, נכון? את צודקת. ראינו איזה פשוט זה היה. עכשיו, הלאה, משהו על הנושא הספציפי הזה. רגע, רגע, שנייה. אז לא ניתן לי פה תשובה. תשובה, תשובה, רגע. זה שאני דמיינתי את המגמה שלך. תשובה. אני עשיתי פעולה מסוימת, נכון? את חווית אותה בצורה שאומרת שאני מנסה להוכיח שהוא טועה, נכון? אתה הודית בזה אפילו. לא, נכון. בתשובה הראשונה... אז אני מסכים איתך, נכון, הודיתי בזה. בתשובה הראשונה, אני באה מתוך טיפשות. אני באה מתוך גבלתנות. אתה בעצמך אמרת את זה. נכון, נכון, אני מודה בזה. אני מודה שעשיתי הפוך למה שאמרתי לעשות. נכון. אבל אמרתי שאת מהצד שלך צריכה לבדוק אולי מה שאמרתי נכון. נכון, אני מודה, אני באתי מתוך טיפשות לנסות להוכיח שהוא טועה. אבל את כשומעת צריכה לבדוק כולה הטיפשות שלי נכונה. בסדר? נכון, את צודקת, הדוגמה שנעלתי עם השולחן מוכיחה שאני לא בסדר, נכון. אבל את מהצד שלך צריכה לבדוק אולי הטיפשות שלו שניסה להוכיח שהספר הזה טועה, שהוא כל כך טיפש, שהוא חשב שהבין אותו, אולי הוא בכל לא צודק, אבל אני לא עשיתי את מה שאמרתי. אבל אתה הייתה את הספק, לא אמרת שזה בטוח. לא מעניין. אני נניח שאני ניסיתי להוכיח שהוא לא צודק, אתה מהצד שלך צריך לבדוק אם אני צודק או הוא צודק. אני בסך הכל רציתי לתת מקום, אה? כמו שקיבלתי את הרבה בזה, זה אותו דבר, אותו משנה. לא משנה, עזרו, טוב, אוקיי, על הנושא הספציפי הזה. כן, משהו קטן. כן, דבר. עכשיו, מה עשיתי בסך הכל? רגע, תלמדו משהו מסוים. היא אמרה משהו מסוים, עכשיו תמיד יש שתי אופציות. אופציה אחת להתחיל להתגושש, אמרתי, לא אמרתי, כן אמרתי, אופציה שאני אגיד נכון, בוא נכניס את זה לפרופורציה, בוא נגיע לסקה, נתקדם קדימה. כן, אתה. קודם כל. למה? ולמה אני יכול לעשות את זה איתה, לדוגמה? כי אני יודע למה כולם צודקים. כמו שאני יכול להוכיח לך שכולם לא צודקים, אני גם יכול להוכיח לך שכולם צודקים. אז אין שום בעיה. כל מיני, לכן אני יכול לא להיכנס איתך לוויכוח, או לצאת איתך לוויכוח. אבל אתה נסתלתי לספק, לא לוכיח שלא, נכון? גם אתה צודק, ראית את זה אופי? יפה, הלאה, דבר אתה. זה לא משנה, זה הכל איך שאתה חווה, היא חוותה כך וכך. רגע, אני חייבת להגיד משהו, שנייה. לי, אבל את אומרת לי. אני אומרת לך, כן. אבל סליחה שאני חייבת להגיד את זה. אתה דמגוג. אין לי בעיה. יש לך... נכון, נכון, אני עושה הפוך ממה שאני אומר. יכולת כביכול להגיד דברים בצורה מאוד חזקה ומושכת. ועכשיו מה שקורה פה זה שאנחנו לא מגיעים לאמת דווקא בגלל דמגוגיה שלך. זה גם נכון, גם זה נכון. אתה אומר את הדברים בצורה כזאת, שישמע שאתה תמיד... אבל זה נכון, אבל מה שאת אומרת עכשיו זה נכון. יש פה האמת של אליעד. אבל מה שאת אומרת עכשיו זה נכון. וחשוב לי להגיע לאמת של אליעד. לא, אני עונה לך. לא חשוב לי להגיע לאמת של אליעד. לא, אז אל תענה לך. תסביר מה אני מתכוון. מה אתה אומר נכון? תקשיב, תקשיב. אם אני הבנתי נכון את מה שאומר... אתה תקשיב, אתה קודם כל בתורך תשאל את מה שאתה רוצה. בסדר? תעצור. בתורך, תחכי, תסיים, אני אענה, ואז תשאל את מה שאתה רוצה. מבחינתי? לא, עכשיו אתה, לא המנהל, ואתה רצית לדבר, אבל עכשיו אני מדבר. לא, אבל אני איתן... אני יודע שקשה לך מאוד לשאת את הכל. לא קשה, זה מעצבן. זה מעצבן ואתה תתמודד. מעצבן, אתה מקבל את זה באהבה. זה מעצבן, זה מעצבן. אתה יכול לקבל. זה תשאיר פה סדר גם. הסדר, אני מחליט אותו. את. מבחינתי, כן. כמו שהתלמידים של הרב אשלג ישבו שם ו... אתה פשוט לחוץ. וקיבלו ממנו את, את היסודות, ככה זה אותו דבר אנחנו יושבים פה ומקבלים... אני מסכים איתך. ממך. למה? כי עם הדמגוגיה שלך אתה נכון. כאילו מוכיח את האמת שלך. אבל אנחנו רוצים את האמת, לא את האמת אני שלך. אני מסכים איתך, כל מה שאת אומרת זה נכון, עכשיו אני אסביר לך מה ההבדל... רגע.
עכשיו, למה מה שהיא אומרת זה נכון? ואני אסביר לך למה זה נכון. במקרה, בספר הזה עוד פעם להיות אלוהים, יש פרק שלם שמסביר, יש פרק שלם בספר שמסביר, שכל מה שאני אומר לך, יראה לך מאוד משכנע, ואני מראש אומר לך, שאם אתה תחשוב שמה שאני אומר זה נכון, אתה טועה. אני מראש אומר לך בראשון, עכשיו תראי, מה ההבדל בינך לבינה בצורך העניין? מה ההבדל? שאת חדשה פה במרכאות. אבל הם כבר היו פה קודם, והם יודעים שכשאני אומר משהו, אני תמיד אומר לך שגם ההפך שלו נכון. וכולם פה יודעים, ומי שלא יודע, הגיע זמן לדעת, בניגוד לדוגמה למה שלא מלמדים אותך באשלג או בכל שאר החכמים, הם אומרים לך מה שאני אומר לך, ככה זה. והם דמגוגים, שיש להם כוח שכנוע מאוד נחמד, שמשכנעים אותך שמה שהם אומרים, כזה ראה וכזה, שבזה נגמר הדיון. אבל אני לעומת זאת, אומר לך, תקשיב, אני אוכיח לך שזה ככה, ואני אביא אותך למצב שאתה תהיה בטוח שזה ככה, ואז אחר כך המלאכה שלך תהיה להוכיח הפוך. אני מראש מתחייב לך שכל מה שאני אומר, ההפך שלו נכון. אבל אני לא מסתיר את האמירה הזאת, את צודקת, עוד פעם, שמי שבא פעם ראשונה לפה, באמת חווה שמה שאני אומר זה כאילו האמת המוחלטת, ואז יש איזה בעיה. אני מסכים איתך, נכון? זה נקרא שם חיים ושם המוות. כי המטרה שלי זה לנסות לתת לך עוד אופציה למחשבה. אבל אם אתה מבחינתך חווה שמה שאני אמרתי זה קדוש, אז עכשיו אתה תהיה טיפש, ואתה תגיד, אז אשלג זה טיפש. אבל הוא לא טיפש. כי עכשיו אתה תנסה לראות איפה הסבל שיש למה שהוא אמר. עכשיו, מה שאת אומרת זה נכון. אלא מה, שאני מוסיף לך עוד פרספקטיבה נוספת. מה שאת אומרת זה נכון, יש עוד פרספקטיבה שאומרת, שכל מה שאנחנו אומרים זה נכון מהיבט מסוים, אבל המטרה שלנו פה זה רק לעורר את המחשבה כדי שאני אתבונני על הצד ההפוך. ואם אנשים פה לא היו מתעייפים, היינו עכשיו יכולים לקחת את הטקסט הזה עוד פעם, עכשיו לעשות הפוך. בוא נוכיח שהוא נכון, ומה שאני אמרתי שזה טעות. גם את זה אנחנו עושים לפעמים, רק כרגע היה זמן, את תפסת אותנו בזמן הקצר. מבינה, זה כמו אלוהים אומר לך, הנה נפרדות, אבל אתה צריך להגדיל ראש ולהבין, לא, זה לא נפרדות, זה אחדות. אז אני נכון אומר לך, הנה נפרדות, הנה שקר, אבל את צריכה עכשיו להגיד, האם אני חושבת שהוא בא לשקר אותי, או שאני חושבת שהוא בא לתת לי עוד אופציה להתבוננות. הבנת אותי? אני מסכים איתך, את הבנת אותי? כי אני מסכים איתך, שאיך שזה מצטייר, זה מצטייר כדמגוג. אני מסכים איתך. אבל אני טרחתי להדגיש ולהעביר בספר וזה וזה וזה, שכל מה שאני אומר לך זה רק כיוון לחשיבה ואסור לך להאמין לי. יש פרקים שלמים שאומרים שאסור לך להאמין לי, לא רק שאסור לך להאמין לי, שאני אומר לך שאם אתה חושבים אתה מאמין לי, איך אתה טועה. שזה מחזק את הדמגוגיה. לא, זה לא מחזק. לא, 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 רגע תעצרי. להגיד, אל תאמינו לי, זה כאילו, תאמינו. לא, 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 זה מחזק, רגע תעצרו, אני עונה, אני עונה. לא, לא, לא. זה תרמית כזאת, זה כאילו, אל תאמינו לי, ואז נאמין לך יותר מזה שאתה אומר שלא. אני עונה. עכשיו תלמדי, למה את... שמעת, למה את אוטומטית קפצת על מה שהיא אמרה? כי את לא מבינה למה גם מה שהיא אמרה נכון. עכשיו אסביר לך למה גם מה שהיא אמרה נכון. יש נוכלים מסוימים שאומרים, אל תאמינו לי, תבדוק. כמו לדוגמה מלא רבנים, כמו לדוגמה בספר הזה של אשלג, שאומר, אני אוכיח לך הוכחות, אל תאמין לי, תבדוק. אני אתן לך הקדמות, אני אתן לך מה שאתה רוצה. אבל תאמין לי שאסור לך לבדוק את מהותו. כתוב פה, אל תאמין למורה, אני מכיר את הטקסט, תקשיבי, לא, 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 זה לא הנושא עכשיו, תתרגזי, תתרגזי, תתרגזו עוד פעם, תתרגזו. אני רוצה להסביר למה מה שהיא אומרת זה נכון. היא צודקת, הרבה פעמים נוכל, כדי לשדר לך אמינות, אומר לך, אל תאמין לי, כמו בסיפור על הגנב. אומר לך, אל תאמין לי, תבדוק, תבדוק, הנה, אני אפתח לך את הבית, ואז הוא אומר לך, אתה יודע, אבל שם תאמין לי. אומר לך, אל תאמין לי, אני אביא לך חקירות, הקדמות, מה שאתה רוצה. אבל תאמין לי שבמהותו אסור לנו לבדוק. תאמין לי. נכון, נכון. עכשיו, השאלה היא, זה מה הקליקים? עכשיו, יש אפשרות הפוכה להגיד, אפשרות הפוכה להגיד, לא. אם הוא אמר אל תאמין לי, זה אומר שאני מורה לבדוק הכל. עכשיו, אלא מה? שזה הכל תלוי בכלי קיבול של המקבל. יש בכל דבר שם חיים ושם המוות. כשמישהו אומר לך, אל תאמין לי, אתה יכול להיות עוד יותר טיפש ולהגיד, אם הוא אמר אל תאמין לי, כנראה שאני כל כך יכול להיות שם בטוח בו שאני אאמין לו. אתה יכול להגיד, לא, אם הוא אמר אל תאמין לי, אני לא אאמין לו. עכשיו, אבל במה זה תלוי אם אתה מפרש את זה לפה או לשם? בכלי קיבול שלך, אם אתה כבן אדם, בן אדם שרוצה להסיר מעצמך אחרי... אני לא מאמין לו, אתה מאמין לו, לא משנה. אם אתה בן אדם שרוצה... לא, שאלה למה אתה לא מאמין לו. עכשיו תרכז. אם אתה בן אדם שרוצה להסיר מעצמך אחריות... שנייה, תרכזו. אם אתה בן אדם שרוצה להסיר מעצמך אחריות, ומלכתחילה אתה מחפש למי להאמין, אז אם הוא נשמע לך מאוד אמין, דמגוג, אז הוא תפס אותך.
אבל הוא תפס אותך רק כי אתה רצית להאמין לו. ואם הוא אמר לך, אל תאמין לי, ואתה רצית להאמין למישהו, אתה אמרת, אם הוא אמר אל תאמין לי, כנראה שהוא כל כך אמין, אני יכול להאמין לו. אבל זה קרה בגלל שאתה רצית להאמין לו. אבל אם אתה מחפש את האמת, ואתה אומר, אני לא אאמין לאף אחד בשום מקרה, אז אתה בכל מקרה בודק את הדברים, ואז אין שום סכנה שיקרה לך משהו. הבנו? אתה רצית להגיד משהו? יפה, אתה רואה שיכול להסתדר לך? כן, מה את רצית להגיד? אני זוכרת בהתחלה, אני הייתי מבינה דברים, הייתי בטוחה שבאתי לאליעד מבינה, ופתאום, ואחרי זה שבאתי, פתאום היה מרבית הוא כפוך, ולא הייתי מבינה, כאילו, כל פעם זה היה, מה שהייתי מבינה זה היה הפוך. יש פרק, יש פרק בספר שאומר... אז מה את אומרת? זה אומר, זה אומר ששנת, זה אומר שהיא באה לומר בזה, שהיא הבינה שלא אומרים לה להאחז במשהו. עכשיו שנייה. יש אחד הפרקים בספר אומר, באות תף על תלמיד ורבי, אומר שתלמיד אמיתי, אחד מהאינדיקציות לדעת שאתה מתקרב להבנה, זה רק שאתה מתחיל לראות את הסתירות שיש בדבר. כל זמן שאתה חושב הבנתי, אתה בבעיה חמורה. ברגע שאתה מתחיל לראות את הסתירות, זה אומר שהתחלת להבין את השכל של האחדות, כי בשכל של האחדות יש סתירות. אני לדוגמה, אחרי שלמדתי את רבי נחמן עשרות פעמים, אחרי שלמדתי ולמדתי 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 ולמדתי, פתאום ראיתי שיש לו סתירות. ואז הבנתי שעכשיו אני מתחיל להבין מה הוא בכלל רוצה פה בעניין. כי עד שאתה לא חווה כל כולך את השאלה, כי זאת בעצם התשובה. התשובה היא זה שיש סתירות, ושזה אחד, זאת בעצם התשובה. ועד שאתה מצליח להבין דבר מוגדר, זה אומר שעוד לא הבנת. עכשיו אני רוצה להגיד עוד דבר נוסף באותו הקשר, קשור חלקי. איזה תורה של המילה מצפה להבין ש... בכל הספר שלו, מהפסקה הראשונה דרכונה, יש סתירות. תקשיב. כל הספר של רבי נחמן, אם תקרא אותו מספיק פעמים, אתה תראה שבפסקה הראשונה והאחרונה יש סתירות. קח את הספר שלי, אנחנו נקרא טקסט. אני אקרא מילה על הבוריות. מה? אתה מכיר? יפה, אנחנו נעשה לך מבחן אחר כך. בסדר? עכשיו נסתכל. אם אתה תפתח את הספר שלי, גם כן, אני יכול להראות לך שהפסקה האחרונה סותרת, הפסקה הראשונה סותרת את הפסקה השנייה. עכשיו נסתכל. אם אתה תקרא עיתון, אתה לא תראה שיש סתירות. אתה תראה שיש קושיות שנייה. אם נגיד אתה תפתח ספר כמו פה, נגיד, תסתכלו, נגיד הספר הזה של אשלג, אנחנו לא מצאנו בו סתירות מהותיות. אנחנו מצאנו כשלים לוגיים, דברים כאילו כאלה, אבל לא מצאנו דבר מפוחו סותר. אבל, ואם אתה קורא עיתון, נגיד, ונגיד אתה שומע חדשות, אתה יכול להבין בזה מהלך הגיוני, ואתה יכול גם למצוא בזה קושיות, אבל לא סתירות של דבר מפוחו. אבל אם אתה נגיד פותח את הספר הזה, את הספר שלי, את הספר של רבי נחמן, אתה כל דבר שאתה קורא, אם אתה קצת מבין אותו, אתה רואה שזה דבר מפוחו. זה לא שחסר פה משהו בהבנה. אני מבין מאה אחוז שהוא רצה להגיד ככה, אני מבין מאה אחוז שהוא רצה להגיד הפוך. דבר מפוך, ואז אתה אומר, איזה חכם אני שהצלחתי לגלות שהוא טיפש. איזה חכם אני עכשיו גיליתי שאליעד שקרן ושהוא טיפש ושהוא לא הבין את עצמו. ואז הסימן שהתקדמת, ועכשיו תראו, עכשיו כשאתה מבין שאני טיפש, זה בעצם אומר שהבנת שהמציאות טיפשה. ואז אומר שהבנת שאתה טיפש. כי אם הצלחת להבין שהמציאות טיפשה, אז אומר שאתה טיפש. אם אתה תתפתח קדימה, אז אתה תבין את הזה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד דבר. בעיקרון, גם בפייסבוק או כל מיני כאלה.